מה קורה חברים וחברות? איי איי איי, כמה זמן לא היה לנו איזה Q&A, אני ואתם יושבים על הספה ומדברים, התגרגלתי, תביאו לי מוזה, תביאו לי שיקה... כמה זמן לא ראיתם את בלבזור החתיך? כמה זמן לא אמרנו שלום לסקווירטל המסוכה שהתחדש בגרביים של... גרביים של... אין לי הסבר. מה לעזאזל? אז כן, חברים וחברות, שאלות ותשובות. אני שאלתי אתכם בפוסט קהילה ביוטיוב שתרשמו לי את השאלות הכי חשובות שאתם רוצים לדעת, ואתם הספמתם אותי ומעל ל-2,000 שאלות? אז כמובן שצמצמתי את כולן לשאלות הכי מרכזיות שחזרו על עצמם בתגובות, ואני היום הולך לענות לכם על הכל. וחברים, היום יש לנו כמה שאלות מעניינות במיוחד. אז אני מאוד ממליץ להתרווח על הספה, לקחת איזה משקה ונשנוש ליד, אפילו לכל המשפחה ולהורים, כי היום הולך להיות סופר מעניין ובלי צעקות. הורים, אני יודע, היום אני לא צועק. אז אני אגש ישר לעניין, השאלה המרכזית שאפילו נמצאת בכותרת ומעניינת את כולכם וחשובה לי במיוחד, חברים וחברות, מה זה החנות של אינדה? אז אני נתתי לכם טיזינג פה ושם, ונראה לי שהשמועות מתחילות לתפוס כנף, ואשכרה הבנתם שאני הולך לפתוח ממש עכשיו, עוד רגע קטן, חנות אינדה. אז מה זה חנות אינדה, חברים יקרים, ומה הפרטים לגביה? למקרה שלא שמתם לב, שבוע שעבר האתר של אינדה נסגר. כלומר, אי אפשר להשיג יותר את המוצרים אונליין. לא את האוזניות, לא את העכבר, לא את הפד ולא את הכובע. אבל הסיבה שנסגרה החנות אונליין זה בגלל שהולכת להיפתח חנות פיזית. ואני הייתי חייב לשמור מלאי לפני שיגמר במיוחד בשבילה. מה זה בעצם אומר? שאם פעם באתם לפופ-אפ וראיתם אותי עם דוכן חמוד ונחמד, היום זאת הולכת להיות חנות. אז חברים וחברים, חברות, שימו לב, תפתחו יומנים ותהיו ערניים, כי הנה כל הפרטים על החנות של אינדה. החנות אינדה הולכת להגיע לתל אביב ולבאר שבע. היא תתחיל בתל אביב ב-15 לשמיני באזריאלי שרונה תל אביב עד ה-20 לשמיני, ויום לאחר מכן ב-21 לשמיני תגיע לקניון אזריאלי הנגב שבבאר שבע, ושם היא תהיה למשך כל השבוע עד ה-26. כלומר, תל אביב ובאר שבע בתאריכים שרשומים עכשיו על המסך, בתל אביב זה יהיה באזריאלי שרונה ובבר שבע באזריאלי הנגב. תעשו לכם צילום מסך עכשיו ותשלחו לחברים, תשלחו למשפחה, כי החנות אינדה תחכה לכם בתאריכים האלה ובמקומות האלה כל יום מהשעה 10 עד השעה 8 בערב, כמובן חוץ משישי שזה יום קצר ובשבת לא עובדים. וחברים, שימו לב, זאת תהיה ההזדמנות האחרונה להתחדש במוצרים של אינדה. כלומר, כל מי שעדיין לא יתחדש באחד ממוצרי אינדה ולא יגיע לתל אביב או באר שבע, לא ישיג את המוצרים בזמן הקרוב, כי המלאי כרגע לא הולך להתחדש. עכשיו, אם אתם רוצים בכללי לדעת עוד פרטים על החנות של אינדה, ביום ראשון הקרוב יש סרטון שלם רק על הפופ-אפ, כדי שאתם תבינו בדיוק איפה הוא בתל אביב ובדיוק מה הולך להיות שם, אבל חברים, אתם לא תרצו לפספס את זה. אז אחרי השאלה כנראה הכי ארוכה אבל הכי חשובה לסרטון של היום, אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה, שהיא גם על המוצרים, והיא עידן, האם יהיו מוצרים חדשים בהמשך? תראו, רק לפני חודש-חודשיים אני השקתי שני מוצרים חדשים. הם יהיו בעצם בסולד אאוט בחודש הבא, אחרי הפופ-אפים ואחרי החנות אינדה. אז אני יכול להגיד לכם שאני רגע מתמקד בחנות אינדה, בלבוא לפגוש אתכם. אז בקיצור, אני עובד על כל החנות אינדה כרגע, תנו לי לעבור את החודש, ואז אני אעדכן אתכם מה קורה בהמשך על מוצרים חדשים. אני כן אזרוק לכם לאוויר, כי זה כבר ממש שבוע הבא, אחרי הטירוף, אבל טירוף שהיה על הכובע במהדורה מוגבלת שהוצאתי בהשקה. בוא נגיד שבחנות אינדה תחכה לכם הפתעה. שאלה הבאה, עידן, בתקופה האחרונה אתה העלית את הרמה בסרטונים ממש, תודה רבה. ורציתי לשאול, אחרי סמי אופר ואחרי 1v1 לול במציאות, מה מצפה לנו בעתיד? אני באמת כרגע סיימתי תקופה מטורפת של הפרויקט של 1v1 לול, שעשינו את הסרטון הענק הזה, ובאמת שמו את הסקינים שלנו במשחק, וזה לקח לי המון מהזמן, ואני עכשיו הולך להשקיע את כל הזמן שלי בחנות של אינדה, כדי שהיא תעבור על הצד הכי טוב שיש איתכם. אז אני יכול להגיד לכם ככה, אני קלטתי השנה שאני באמת מסוגל לעשות סרטונים באמת מאוד גדולים, ואני מאוד רוצה לעשות אותם, יותר כיף לי לעשות אותם, ולכן מה שקורה כרגע, אני הולך לגייס צוות. עד היום אני עבדתי עם עורכי וידאו ועם מעצבים, והכל היה כזה בטפטופים, אבל זה לא היה באופן מסודר. היום אני יכול להגיד לכם, אחרי שנים שאני ביוטיוב, אני רוצה לקחת את זה לשלב הבא. מה זה בעצם אומר? קודם כל, אני מגייס צוות. אם אתם עורכי וידאו, אם אתם גרפיקאים מהטובים בישראל, ואתם מבינים ביוטיוב ואוהבים ורוצים לקחת חלק בתכנים הכי טובים בארץ ביוטיוב, תכתבו לי, אני מחפש אתכם. אם זה חברים שלכם, תשלחו אותם אליי, כמובן שזה בתשלום, זו
עבודה מדהימה. אז פשוט תשלחו לי לאימייל או לאינסטגרם עבודות שלכם, ואני אשמח לגייס עוד עורכי וידאו מוכשרים, כי אני הולך לעשות משהו ביוטיוב ישראל מטורף. אם אתם חושבים שהיו דברים מטורפים, אני חושב שזאת רק ההתחלה. בנוסף לעורכי וידאו וגרפיקאים, אני יכול להגיד לכם שאני מגייס מנהל תוכן חדש שהולך לעזור לי לנהל את כל התוכן בערוץ ובכל החזיתות, אם זה טיק טוק, שורטס, אינסטגרם, סרטוני יוטיוב, אין לזה סוף. אז אני ממש מגייס צוות עכשיו, אני אעבור את החודש הזה של אוגוסט עם החנות אינדה, ומחודש הבא אני הולך להיכנס לחשיבה כדי לעשות לכם את התכנים הכי טובים שראיתם בארץ. ואני אגיד לכם את האמת, אני ממש אבל ממש מתרגש. והשאלה הבאה היא באותו נושא של התוכן, עידן, מה עם הגיימינג? אז ברור שתשאלו את זה, בסוף אני in the game ובאתי מהגיימינג, אם זה הקלאש רויאל ואם זה המשחקים ואם זה המיינקראפט ואם זה הכל. אז תראו חבר'ה, אני אגיד לכם את האמת, לא יצאו משחקים חדשים כבר המון זמן, וכן ברור שיש עוד כמה משחקים שלא כל כך נגעתי בהם, אם זה רובלוקס, אם זה פיפה, אבל בסוף התוכן שאתם רואים זה מה שאני אוהב לעשות. ויש תקופות שאני מאוד אוהב גיימינג, כמו לדוגמה פופי פליי טיים ובן בן, שכששני הדברים האלה יצאו, עוד לא יצא המשך שלהם, וכשהוא יצא ברור שאני אשחק בו. אז אל תדאגו, הגיימינג לא הולך לשום מקום, כל משחק חדש מעניין שיהיה אני הראשון שישחק בו, אבל נכון להיום אני רוצה להתעסק בהפקות גדולות, בוולוגים, בסרטוני פרי סטייל, אם זה עם הנובים, אם זה עם המשפחה ואם זה לבד, אז אני על זה. אוקיי, שאלה כלילה על הסרטונים, עידן, מה הם חמשת הסרטונים שאתה הכי אוהב בערוץ? מעניין. אז כמובן שהראשון הוא סמי אופר, זה הסרטון הכי משמעותי שעשיתי, ההפקה הכי גדולה, הראשונה שעשיתי תכלס, אז מקום ראשון סמי אופר. מקום שני יהיה ניב גלבוע, לגמרי, סרטון גם עם מיליוני צפיות, וזה היה באמת סרטון פשוט מדויק ופשוט כיפי, אז הוא השני שאני הכי אוהב. השלישי זה יהיה המבוך, אני מאוד אהבתי את המבוך, גם לצלם אותו, גם לערוך אותו, גם התוכן עצמו, המבוך עם המוצרים, אחד האהובים עליי, מקום שלישי. מקום רביעי יהיה 1v1 לול במציאות, שעלה לא מזמן, גם כן, סרטון באמת מטורף. והמקום החמישי, וואו, זה קשוח. אני כאילו רוצה להגיד מיינקראפט, אוקיי, בא לי להגיד מיינקראפט, אבל זה די טקו עם הטיול שלי למקסיקו וקוסטריקה. אתם זוכרים את זה? אני חושב שבמקום החמישי אני אשים את סדרת המיינקראפט ביחד עם הסרטונים שלי מהטיול הזה, כי זה היה טיול מאוד משמעותי בשבילי, וגם הסדרת מיינקראפט הייתה נקודה הסדרה הכי מצליחה שהייתה בערוץ. אז לא יכול לבחור. תקו. כמובן שיש עוד מלא סרטונים שאני אוהב בערוץ, זה ממש קשה לבחור. תכתבו לי למטה בתגובות מה הסרטון שאתם הכי אוהבים בערוץ. זה מעניין לראות. אוקיי, שאלה קצת מצחיקה, שזה חשוב. עידן, איך עשית את הטריק עם הטבעת בשאלון חברות עם גבי וליאור? אני לא מאמין שראיתם את זה. אני לא מאמין ששמתם לב לזה, אבל אני אראה לכם, למי שלא ראה, שנייה. אז סקופ קצר, עניתי בפסטיגל, ובתקופת הפסטיגל היה לי זמן פנוי מאחורי הקלעים. מפה לשם, לעומר חזן, היה טבעות, פעם אחת לקחתי ממנו, ומפה לשם למדתי טריק. אז בעצם לקח לי חודשיים ללמוד את זה, אמיתי. אף אחד לא יצליח על הפעם הראשונה, אז אל תתבאסו אם תנסו ויפול לכם, אבל בעצם, אז בעצם לוקחים טבעת בין האגודה לאצבע, ומעבירים אותה, אתם רואים, מאצבע לאצבע. ממש ממש ככה, ואם מתאמנים על זה הרבה, נוצר מצב כזה. אהבתם? התאמנתי על זה הרבה, התאמנתי על זה חודשיים, ופשוט נוצר מצב שאני עושה את זה כל יום. אם גם לי נופל. אז אם בא לכם, פשוט תתאמנו ובסוף תצליחו. שאלה הבאה, מה אתה חושב על יוטיוב שורטס? מעניין. אני נכנסתי לשורטס די מאוחר. היום אני יכול להגיד לכם שזה ממש כיף לעשות שורטים. זה סרטונים קצרים, זה בדיחות קלות, מה שעשיתי עם השטיח נגיד עכשיו אם ראיתם. ממש ממש כיף. אני כן אגיד שזה קצת כבד לעמוד בקצב של כל הפלטפורמות החדשות האלה. תחשבו שהתחלתי מיוטיוב, ואז פתחתי אינסטגרם, ואז פתחתי טיק טוק, ואז פתאום נהיה באינסטגרם רילס, ואז פתאום נוצר גם יוטיוב שורטס, וכל הדבר הזה עליי. אז אני מביא צוות, כמו שהסברתי לכם קודם, כדי לעמוד בקצב הזה ולהמשיך להרים הילוך כל הזמן. אז אני אוהב יוטיוב שורטס, אבל כמובן שזה בחיים לא יחליף את הסרטונים הרגילים. אני חושב שאין על יוטיוב, לא ביחס לטיק טוק ולא ביחס ליוטיוב שורטס. יוטיוב זה הפלטפורמה תוכן היחידה שעדיין אפשר להעביר בה תוכן מעל דקה. הנה, אתם כבר צופים 8-10 דקות בסרטון, ואתם תצפו, אני מקווה, עד הסוף. אוקיי, חפרתי לכם, נראה לי הבנתם, נקסט. מה עם השאלון חברות שעשית עם ליאור וגבי, האם יהיה המשך כמו שאמרת? וואו, אוקיי, אז אני רוצה להגיד לכם שהסרטון חברות שעלה ממש לפני שבוע התפוצץ. אז קודם כל תודה,
אני שמח שאנחנו באמת מעניינים אתכם. זה כאילו כל פעם מחדש מפתיע אותי איך מצד אחד אני יכול לעשות הפקה ענקית, ומצד שני לשבת לשאלות תשובות, ואתם תראו, זה מדהים. אז התשובה היא כן, יהיה המשך לסרטון שאלון חברות, ואפילו שניים. המשך אחד למי מכיר את אינדה הכי טוב, הבטחתי לכם שיהיה גם את ליאור וגבי, אבל גם את דולה ושובל, החברים הטובים שלי. אז זה יהיה בכלל סרטון מטורף לבדוק באמת מי מכיר אותי הכי טוב. אבל שימו לב, כי ממש החודש, עוד בערך שבוע שבועיים, הולך לעלות סרטון של שאלות חריפות. מה זה בעצם אומר? אני מאוד נרגש לספר לכם שמותג החטיפים, כנראה הכי גדול בישראל, ביסלי של אוסם, לקחו אותי תחת חסותם, ואני הולך לעשות איתם בחודשים הקרובים את התכנים הכי מגניבים שיש, וממש עוד רגע לכבוד שני טעמים חדשים וחריפים של ביסלי, אני והנובים הולכים לעשות שאלון חברות חריף במיוחד. קודם כל, זה שני הטעמים החדשים, יש לי אותם כאן ראשון בישראל לפני כולם, ועוד רגע גם אתם תוכלו להשיג ולטעום אותם. אחד מהם זה חלפיניו פיקנטי בדרגת חריפות אחת, והשני זה שטה לימון בדרגת חריפות 3. יש אחד חריף ואחד חריף במיוחד. אז שני הטעמים האלה הולכים לצאת ממש עוד רגע, ואתם כמובן תסתערו על החנויות כי זה במלאי מוגבל. והאמת שטעמתי אותם, ומי שאוהב חריף הם מדהימים. אז לכבוד הטעמים החדשים של ביסלי, אנחנו הנובים הולכים לעשות שאלות חריפות במיוחד. אנחנו הולכים לשאול אחד את השני את השלישי שאלות שבחיים לא שאלנו, דברים שלא עונים עליהם ביוטיוב, וחברים, זה הולך להיות מטורף. באמת, השאלות שאנחנו הולכים לשאול שם, עברנו קצת גבולות ואמרנו, אנחנו חייבים לעשות את זה. אז זה הולך לעלות ממש עוד מעט ביחד עם ביסלי, וזה סוג של שאלון חברות חדש, בנוסף לשאלון חברות שהיה קודם, ובקיצור, יהיה כיף. שאלה הבאה, האם אתה מתכנן עוד טיול לחול כמו שעשית? כן, וואלה כן, חברים, אני מארגן אפילו לא טיול אחד, אלא אני מתכנן שניים. אני לא יכול להרחיב יותר מדי, אבל אני אגיד לכם שאחד, אני מתכנן לחזור עוד פעם למרכז דרום אמריקה, אז אני כן אחזור לאזור מקסיקו, קוסטריקה וכולי, אבל טיול שאני מתכנן כבר השנה לעשות, ואני ממש מקווה שהוא יצא לפועל, זה טיול לארצות הברית, לכנס יוטיוברים עולמי מטורף, שהולך להיות בו בין השאר מיסטר ביסט. שמעתם נכון? יש כנס יוטיוברים עולמי עם מיסטר ביסט בארצות הברית, ואני כנראה הולך, ואני מאוד מקווה ששני הטיולים האלה יקרו בקרוב. כמובן שאם הם יקרו, אתם תדעו. וחברים, הגענו לשאלה האחרונה. האמת, שאלה שחיכיתי אליה, ואני שמח לסגור איתה את הסרטון. עידן, האם מאז סרטון אוסף הנעליים הרחבת את האוסף? אז חברים, כמובן שכן. כמו שאתם יודעים, אני חובב נעליים גדול, ובהחלט קניתי כמה נעליים חדשות שאני אראה לכם עכשיו. אם לא ראיתם, העליתי סרטון על אוסף הנעליים שלי ממש לא מזמן, והוא ממש ממש התפוצץ, ואפילו חמוצמוץ, מיסטר חמוצי, עשה טיק טוק עליי שאוסף הנעליים שלו יותר רציני משלי. אז חמוצמוץ, אני רק אגיד שעברו כמה חודשים, ווואלה, נראה לי שאתה קצת מבולבל. אז ככה, קודם כל, הנעליים המדהימות האלה, נעליים של אמירי, אוקיי? שהן פשוט מהממות וסופר מיוחדות, הן עם ג'ינס, אתם רואים את זה? נעל מטורפת, סופר מיוחדת, היא פשוט וואו. נעל שנייה, חברים, זה טראביס חדשות, הבלק פנטום. תראו את הדבר הזה, יש להם את הסרוכים הכי מיוחדות שראיתי. נעל ממש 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 יפה. גם אין לי נעליים שחורות, אז זה בא לי בול. וכמובן שאני כרגיל לא ממליץ לקנות טראביסים, ולא ממליץ להוציא כל כך הרבה כסף על נעליים. אל תלמדו מדוד אינדה, זה יקר, לא שווה את הכסף. אמיתי, תקנו ג'ורדן יפות במחיר ממוצע. כמו הנעליים השלישיות והאחרונות שרציתי להראות לכם, אבל השוות ביותר, שימו לב לג'ורדן אינדה, חברים, תראו את הדבר הזה, יצא ממש עכשיו, בחודש האחרון, הזוג הזה, שזה אשכרה בצבעים של אינדה, זה כמו כפפה ליד, לא יודע איך הסקתי אותם, זה היה כאילו במלאי מוגבל שישר נגמר, זה לא היה יקר, עלה לי 700 שקל, שזה מחיר מדהים לג'ורדנס חדשות ואמיתיות, גם הערך שלהם בטוח יעלה, אז קלטו איזה נעלי אינדה יש לי כאן, זה באמת מטורף, חבר'ה, שזה בול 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 הצבעים של המותג, ועכשיו יהיה לי ללכת עם לוק של כל הבגדים אינדה, ביחד עם הנעליים אלה. אז כן, אלו הם הנעליים החדשות שהוספתי לאוסף בנוסף לקודמות. אני מאמין שאמשיך להרחיב אותו, אבל כרגע אני שם סטופ למה באמת הגזמתי. ואני חושב שזהו, נכון? נכון? זהו, חברים, אלו היו השאלות המרכזיות שצלחתי לאסוף מהפוסט קהילה. אם יש לכם שאלות נוספות שלא עניתי עליהם, אני אשמח שתכתבו אותם כאן למטה ואני אנסה לעבור עליהם ואפילו להגיב לכם, לתת לכם תשובות. אבל עד כאן הייתה החפירה להיום. אתם הצופים הכי טובים שיש בעולם, אם הגעתם עד לכאן, עד הסוף. באמת תודה ענקית לכם שאתם צופים בי ותומכים בי לכל אורך הדרך. אז עד אז, חברים, אני איתי עידן תלם. אתם הייתם הצופים המדהימים שלי, ואנחנו נתראה בקרוב בחנות אינדה. אבל עד אז, אנחנו מנסים להיפרד ולחכות טיפ טיפה בסבלנות. אז יאללה, ביי.